אוקיי, אוקיי. ביקשתם מדריך איך לנגן אתכם על הירח. אז אני קודם כל מאוד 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 שמח, כי לאחרונה גיליתי ששני תלמידים שלי לא יודעים בכלל מי זה ברי סחרוף, אז חשוב לדעת מי זה ברי סחרוף, שהוא אומן ענק. וחם על הירח מתוך האלבום שלו, חם על הירח כמובן, שזה אלבום ענק וזה שיר גדול. אני רוצה להתייחס רגע למדריך הזה, אני גם אסביר הכל, אבל גם בצורה קצת תיאורטית שתסביר. אז קודם כל אנחנו מתחילים באיזשהו סולו בהתחלה, מעוול אם תרצו, על A-M מינורי הרמוני. מי שלא יודע, מינורי הרמוני זה סולם בעצם מינור, למינור, לצורך העניין, אבל עם מייג'ר 7. מה שמייצר לו משהו קצת מצרי, כאילו מזרחי. אוקיי? וכמובן הוא עושה את זה פה, ב-M. אוקיי? ו... אפשר גם לקרוא לזה E, חיג'אז ב-E, וזה יותר נכון במקרה הזה. ומה שברי סחרוף ועוד בנאי עשו בעצם באותה תקופה, ועדיין, זה השילוב בין המזרח למערב, שהוא מדהים. אנחנו נדבר על זה בהמשך. אז בעצם אני, בדרך כלל אני בהופעות או בג'אמים או מה שזה לא יהיה, אני כאילו מחרטט את הפתיחה, אבל בגדול זה... משהו כאילו באזור הזה, ואז מתחילים בעצם בריף המרכזי, שזה גם הפזמון, שזה A, B, ושניהם כאילו power chords, אז כאילו אי אפשר לדעת אם זה A ו-B, או AM ו-BM, או A ו-BM, כאילו זה חסר אופי, ואז הוא נשאר על ה-E ועושה כאילו G, F, D, S, E, F, E, ופה אני אעשה בדרך כלל באוקטבות, ואני תמיד משאיר את ה-E פתוח, כי זאת אומרת, זה חלק מהעניין המזרחי הזה, הבסיס, כאילו. פה זה עובר מ-EM, כי זה יותר קטנה, זה EM גם. והאחרון זה E מז'ור. ומתחילים. AM לירח, FC להפסיק. E, באמת חם היום דרך אגב. אולי נפתח ביחד ל-C לך לא E. ויהיה EM. היא AM לא טוב כשהיא... ופה יש B7, אבל נחמד. כלומר, הבאס עושה דבר כזה. אם הייתי מגן לגיטרה, חם, זה עובר ל-E, אבל אני אוהב לעשות הבאס, כאילו. ויהיה לנו טוב שיהיה חם על הירח. אבל אפשר גם לעשות, כאילו. ויהיה יהיה לנו טוב שיהיה חם על הירח. אז מה יעשה בעצם? אני הולך על ה-B, על ה-מי במול, כאילו ה-Redi-S, דו ו-C, מה שעוד פעם מפגיש איזה מזרחיות כזאת, ו-E. אוקיי? ועוד פעם יהיה לנו טוב לנו חם להפסיקה. וזה בגדול העניין, כלומר זה תמיד רץ על, על הקטע המזרחי כזה ועל הרוק, הקאסה, הכוח, וזה אני מקווה שהבנתם ושתהנו, זה שיר מדהים וברי סחרוף ענק. תודה.